אחד הניסיונות הגדולים ביותר של התקופה הזאת זה ניסיון הסבלנות. כולנו מרגישים כמו, נגיד בלשון משל, דפיקות. כל דודי דופק, פתחילי אחותי רעייתי. אנחנו מרגישים שמשהו קורה בעולם, דברים משתנים, זה בכלליות, זה בפרטיות, זה בפרטי פרטיות, אצל כל אחד מאיתנו, כל כך הרבה דברים קורים. וכל זה באמת זה דפיקות של עולמות רוחניים שרוצים להתגלות אלינו, של אולי אנחנו נזכה לראות את אור הגאולה יורד אלינו, אבל זה מעמיד את כולנו בניסיון של הסבלנות, כי האדם רוצה כבר את הישועה. בסך הכל אנחנו באמת עוברים צער גדול, צמצום גדול, מצוקות גדולות מאוד, ובאופן טבעי הנפש רוצה את הישועה שלה, את ההרחבה שלה. אבל צריך לדעת שכתוב הרמח"ל, אחד מגדולי ישראל, רבי משה חיים נוצת, הוא כותב ואומר, אחד הניסיונות הגדולים ביותר שיהיה לנו לפני הגאולה זה ניסיון הסבלנות. לכן אנחנו צריכים להתחזק ברצונות, בתפילות, בדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, אבל בד בבד גם אנחנו צריכים את מידת הסבלנות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.